וואו. תקשיב, העומק הזה, אני מרגיש שזה... לא, אפשר ללכת לשם. ראית מה שמתי? בקדה? כן, בשבילך. היה שם תודגים. לא יודע, אחי, בוא נראה. זה שעות, אתה יודע, פתאום הם באים. לא נראה לי פה, סרגוסים וזה לא יהיה פה. מה זה? מה זה? מה, ויש עליך דג? לא יודע, דגיג. דגיג? כן. הנה בננה, אחי, טלוויזיה. צ'יקום, זריקה ראשונה! תראה איזה קטנה, אבל תראה איך היא נתפסה. לא. מה? חכי רגע. היא נפצעה קשה, מאמי, עזבי. היא נפצעה, עזבי. תפיסה שנייה שלי על הציקדה בים. זה די מדליק העניין הזה. משהו הגיע פה. מלית. מליתות מגניבות. תתאר אותה. איי, איי, איי. כן, לא ינעלו לנו על הדברים האלה, אחי. כן. הם קטנים.
יש. ברקודה, ספרנה. ברקודה. יש לי גנץ עליי. כן, כן. בטח יעזור. אני אציא אותו, שנייה. אני פה, אני אציא אותו. אל תשחרר אותו, תשאיר אותו עליי, תקע לי אותו בכיס. בינתיים, תקע לי אותו בכיס, הוא עוד יכול. אחי, אתה בטוח אבו נפחה? ענק. אה? אבו נפחה ענק, אחי. לא משחרר לך מהאטליף? בוא נעייף אותי. אתה היית יפת מלשחות לסגור זה קצת? לא, לא. בוא נסכן את החכה. לא, נתפס מהצד. לא, זה גם, הוא נתפס בפה. נתפס מהצד. כן, אבו נפחה, ידעתי שזה אבו נפחה. אני הולך לעמוד בין שני הבוסניקים, לזרוק באלכסון שמאלה אחרי הזריקה הזאת. אולי בייבי. זרוק, זרוק. למה קרוב? אתה רחוק. כן.